was der Frieder, Mond, der Ingen von Magum bekieder, ist le jachra ha hefzig von Sogen lechaim und besimcho und betru und bekehl godl, wird der Mamschig sein, wenn ha Ingen chodesh nicht in Gzelech adoshach has vishol na nigezer alechem, aber von ha hazol und ha bakosho kfische izboi lekamon und mit der Simcho betuv leivo lechaim. Aber der Fall ist mit Matzia, Mivzo, Chodosh, Legamre, am soll schreiben nach Sefer Teire und der Eisische bei Sefer Teire so soll sein mehr nicht verzivis Hashem. Im Allem Mächten ist Pesachin bei Psuro Teilo, also es wird heute auch Nächten gerät beim Negei zu Sefer Teilo. Ich bin heimgewehen die Idee bei Judalisch Nissen, hat auch schön angehend die Ksive von Sefer Teiro und wie die Idee ist, haben wir schön angeschrieben, die Schule Rischeno, wie Klafte, wie Joffe. Aber ja, Omar, sie hat schon lichtof in der Sefer Teira, miad Machar, Bira Lechnischen, miad achrei Pesach, להתחיל לכתוב בזריזות, לסיים את זה בזריזות עוד לאותו שנה, וכל הנש, הנושם, נושם, טף, את כל התלמידים והתלמידים, וכל העולם כולו, בכל מדינה העולם, יתמסרו מיד בזריזות, לסיים את הספר תורה הראשון. בתחילת המבצע, כמה ימים אחרי פסח, אני מקבל טלפון מהרב קליין, מזכיר של הרבה שהוא גיסי, והרבה שאל אותו ואמר לו, תתקשר לגיסך, הרי הוא עוסק. הוא עוסק בספר תורה, הרטו תוכל ספר תורה, תשאל אותו כמה ילדים כבר קנו אותיות בספר תורה. אמרתי שצריכים לספור, לא כל השמות מכל העולם כולו הגיעו למשרד, מה שיש במשרד. ספרנו, ואחרי כמה שעות הוא התקשר שוב וקיבל את המספר של אותיות שהיה לנו במשרד. וכשהרבא שמע את זה, כך אמר לי אחרי זה, הרב קליין, שהרבא הרים את ידיים ואמר, זה דוסס מיטן גנצן שטורן, זה עם כל השטורן. ואז הרבא חשב רגע ואמר, שהוא גם יגיד לי לדווח גם בשבוע הבא כמה ילדים קנו אותיות בספר תורה. ומאז כל ערב שבת הייתי מקבל טלפון לכמה ילדים הדיווח, ועד היום הזה הרבא מקבל דיווח מכמה אותיות כבר קנו מכל העולם כולו. חודש אחרי המבצע הרבי באומר שמסתובב בעולם משוגע שעלול להתגנב למקום וללחוץ על כפתור ולהביא להרס וחורבן לכל העולם כולו. צריכים למנוע את זה. הדרך למנוע את זה על ידי אותיות בספר תורה יעל דיסול. ומובן שכל החסידים לקחו את זה ברצינות והבינו שהרבי פועל משהו, וזה הזריזוס, זה הדבר החשוב ביותר, והרבי ביקש לזרז והפציר מה שיותר מהר לסיים את הספר תורה. ערב חג השבועס, עכשיו פרשת נוסעי, הרבי ביקש שמחר, יום ה' של סיוון, ערב שבועס, כל החסידים יעזבו, כל שאר עיסוקיהם, ויתמסרו לרישום ילדים בעוד בספר תורה. אחרי הצהריים, באותו יום, כולם יצאו למבצועים וחזרו ממש לפני השקיע עם רשימות של אותיות, והרבי ביקש דיווח כמה ילדים קנו בכל מדינה בעולם. באותו ערב חג השבועס היה החלטה של הממשלה לעשות פעולה להחריב את הכור הגרעיני בעיראק, והצליחו בזה, ועד היום הזה אין שום נשק גרעיני. יש לציין, במשך 3.5 חודשים, הנש גייסו, התגייסו בזריזס ובמסירס לסיים את הספר תורה. ועל ידי שהרבי דיבר והפציר בכל הזדמנות ואומר שזה צו השעה, וחסידים לקחו את זה ברצינות והצליחו לסיים את זה בזמן הקצר הזה, והסיום ספר תורה התקיים בצמר צדק, בבית הכנסת של הצמר צדק וגם בקייסל.